בנקאים יקרים, איך עושים כסף בבורסה? השקעות? מה פתאום? עמלות. הנה אחד ממייסדי התחום. עודד חלפון, המאסטרו מאחורי עמלת המרת מתח. שר! עמלה קטנה. כסף ענק לבנק! סוחרים בבורסה? למה עדיין באמצעות הבנק? מתקדמים לאקסלנס טרייד ומשלמים פחות מרבע התשלום בבנק. ואין עמלת מתח, אין עמלת אי ביצוע, אין דמי משמרת. וגם מצטרפים לאקסלנס טרייד ומקבלים קורס מסחר מצוין. אקסלנס טרייד, לא פחות ממצוין.